רבי נתן אומר בליקוטי הלכות שהעניין של גלות מצרים והגאולה זה גלות הנפש וגאולת הנפש. וכל הגלויות עיקרם זה גלות הנפש וגאולת הנפש. כך אומר רבי נתן בליקוטי הלכות. וקצת צריך להבין מה הכוונה שזה גלות הנפש. כי עם ישראל במצרים היה משועבד במשך 210 שנים, היו במצרים. מתוך זה 86 שנה האחרונות, עד שמשה רבנו הגיע למצרים, אז עם ישראל היה בשיעבוד, שכתוב, רבנו הרי הקדוש כותב, שלא היה כזה דבר מעולם. כזה קושי של גלות לא היה מעולם. במדרשי חזל, ב-86 שנים האחרונות של גלות מצרים, הייתה הגלות מאוד נוראית. כתוב במדרשים שעם ישראל למעשה עבר גטאות ומחנות השמדה 86 שנה. זה היה כמעט פי 20 מהשואה. השואה היה 6 שנים, זה היה 86 שנה. כל המציאות הזאת. ואם כך צריך להבין מה מתכוון רבי נתן שאומר שהעיקר זה גלות הנפש. הרי כפשוטו, היו משועבדים, היו עבדים במצרים במציאות מאוד מאוד קשה. השאלה למה רבי נתן מסביר את זה, הוא אומר שהעיקר זה גלות הנפש. כדי להבין את העומק של הדברים של רבי נתן, נגיד הקדמה קצרה שהרבה פעמים הזכרנו אותה, אבל היא מאוד מאוד יסודית. רבנו הרי הקדוש כותב בספר עץ חיים, הוא מסביר קצת בעומק עניין בריאת האדם, ואומר שהקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את האדם, הוא הרכיב למעשה שני כוחות. בתוך האדם יש שני כוחות מנוגדים. זה בכלליות. באופן פרטי יש יותר משני כוחות, אבל בכלליות יש שני כוחות. אחד זה נשמה אלוקית. לכל אחד מאיתנו יש נשמה אלוקית, חלק אלוק ממעל, שעל זה אנחנו אומרים בבוקר, על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. זה על הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אבל בשביל הניסיון של הבחירה, הקדוש ברוך הוא ירכיב עם הנשמה האלוקית נפש בהמית. נפש בהמית זה הדבר הכי מנוגד לנשמה האלוקית. כל מה שהנשמה האלוקית רוצה זה בדיוק הפוך. מצד הנשמה האלוקית אנחנו רוצים את הטוב. אנחנו רוצים את האמת, אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להתקרב לתורה, למצוות, למעשים טובים, ללכת בדרך האמת. זה מצד הנשמה האלוקית. ומצד, גם מידת החסד, הנתינה לזולת, ההתחשבות בזולת, כל זה מבחינות כוחות הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית זה בדיוק הפוך. הנפש הבהמית זה כל התאוות, כל המידות הרעות, כל הגאווה, הכבוד, האנוכיות שאדם רק חושב על עצמו. זה הנפש הבהמית. מה עשה הקדוש ברוך הוא בבריאת האדם? מה אומר רבנו הרי, הרכיב את שני הכוחות הכי מנוגדים בבריאה ביחד. וכל הבירור, כל העבודה של כל אחד מאיתנו, מה התפקיד שלנו, מה העבודה שלנו בעולם הזה? העבודה שלנו בעולם הזה זה להאיר ולעורר, לחזק את הנשמה האלוקית, ועל ידי שהנשמה, כשזה קם, זה נופל. כך אומרת התורה. שהנשמה האלוקית מתעוררת באדם, על ידי זה הנפש הבהמית הולכת ונחלשת, הולכת ועד שהיא נעלמת. אצל צדיקים מאוד גדולים, במשך הדורות הם זכו שהנפש הבהמית נכנעה והתבטלה לגמרי. אנחנו עדיין, ברוך השם, רחוקים מהמקום הזה. לא מתייאשים, אבל עדיין רחוקים מהמקום הזה. לפני הגאולה, כל הדורות, למעשה, כל אדם ואדם עובר את הבירור ואת המלחמה של הנפש הבהמית ושל הנשמה האלוקית. ואנחנו כולנו מכירים את זה בתוכנו, איזה מלחמה עצומה יש בזה. יש בזה מלחמה מאוד מאוד גדולה. מה העבודה שלנו? לעורר ולהגביר את הנשמה האלוקית. רבנו, פעם היה מעשה שרבנו היה בחתונה, ובחתונה היה בדחן. פעם לא היה תזמורות כמו היום. אז היו אנשים, בעלי כישרון, היו עושים הצגה, מסמכים את החתן, את הכלה, את הציבור. והיה בדחן, שהוא בא לשם, אז מה הוא עשה? הוא עשה הצגה, לשמח אותם. אז פעם הוא לבש בגדים של כומר, פעם הוא לבש בגדים של רב. ככה הייתה הצגה שלו. כשרבנו ראה את זה, אז רבנו אמר, ככה זה האדם.
פעם מלאך, פעם גלח. פעם מלאך, פעם כומר. גלח ביידיש זה כומר. ככה זה האדם. מה רבנו התכוון שהוא אמר את זה? רבנו התכוון, הוא גילה לנו, לפני הגאולה, לפני ביאת משיח צדקנו, המציאות תהיה אצל כל אחד מאיתנו, פעם מלאך, פעם גלח. יש רגעים שהאדם מרגיש, זהו, אני ומשה רבנו ביחד נתקן את העולם. רבי שמעון יהיה עוזר לנו, רבי שמעון בר יוחאי יהיה עוזר לנו, אבל העיקר זה עלי ומשה רבנו. הבעיה, חצי שעה אחרי זה, הוא מרגיש, אני והסמך מהם הולכים להחריב את כל העולם עכשיו. פתאום הכל מתחלף אצל האדם. זה מה שרבנו אמר, פעם הלך, פעם גלח. רבנו אמר בזה נקודה מאוד עמוקה, הוא אמר, לפני הגאולה, המלחמה של הגלות האחרונה, עקבית הדמשיכה, עיקר המלחמות זה מה שקורה בתוך האדם עצמו. אם נתבונן, אז באופן יחסי, מי שקצת יודע ההיסטוריה, עד לא לפני הרבה שנים, כל המצב היה מבחינה גשמית, אי אפשר לתאר כמה התקדמנו, התעשרנו, התעצמנו מבחינה גשמית. זה, אם אנחנו חושבים, לפני 25 שנה עוד לא היה פלאפונים. היום לחשוב שלא היה פלאפונים בדור. אני זוכר שההורים שלי הזמינו טלפון, לא פלאפון, טלפון בזק, אז אתם יודעים כמה זמן חיכו בתור? 7 שנים חיכו. לטלפון בזק. חיכו 7 שנים, 7 שנים עד שקיבלנו את הטלפון. מבחינה גשמית, בבחינה גשמית אנחנו באופן יחסי, במצב מאוד טוב. ואיפה הגלות? הגלות היא בתוך האדם עצמו. ועיקר הגלות זה פעם הלך, פעם גלח. ועומק הדבר זה המלחמה בין הנפש הבהמית ובין הנשמה האלוקית. אומר רבנו ארי הקדוש, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבנו ארי הקדוש, שכל המציאות שאנחנו רואים בעולם ובעם ישראל, זה גילוי לפי למלחמה שיש בתוך האדם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם כולו לפי נשמות ישראל. נשמות ישראל בעצם קובעות את כל מציאות העולם. אנחנו חושבים, יש היום החכמים, עשירים, גדולים, יש להם השפעות, יש להם כוח, נשיאים, המעצמות. צריך לדעת שלפי המבט האמיתי, ההסתכלות האמיתית, צריך לדעת כל מה שאנחנו רואים בעולם זה הצגה, זה תיאטרון, זה בכלל לא אמיתי. אובמה זה סוג של בובה אמריקאית. וכל אחד יש לו איזה תפקיד, מה באמת גורם לכל המאורעות, לכל התהליכים שקורים בעולם? המצב של נשמות ישראל. איפה שאדם יהודי נמצא, זה משפיע וגורם אל כל העולם כולו. ורגע הקדוש ברוך הוא לוקח את כל נשמות ישראל, והמצב שלנו בעצם פועל את כל הפעולות בעולם. לכן חז"ל אומרים, ששאלו את רבי יהושע בן לוי, היה אחד החכמים, פעם אחת הוא נפטר וחזר, מוות קליני מה שאנחנו קוראים, אבל הוא עלה, היה בגן עדן, חזר, שאלו אותו מה ראית? מה הוא אמר? עולם הפוך ראיתי, הכל הפוך, כל מה שאנחנו רואים היום חשוב, משפיע, בעל עוצמות, בעל כוחות, במבט האמיתי אנחנו נראה שהם בכלל היו איזה כמו חיילים של שחמט, הזיזו אותם והוליכו אותם, ובמדמה של העולם הזה נדמה להם שהם באמת משפיעים. אז מי, אם הם לא משפיעים, מי משפיע? אני אגיד לכם מי משפיע. משפיע איזה ברסלבר אחד שהלך לשדה והתחיל וצעק לקדוש ברוך הוא, זה צעקה אחת מעומק הלב. אז כל המאורעות של העולם עכשיו מסתובבים לפי הצעקה שלו. הצעקה שלו עכשיו מזיזה את כל העולם. כי הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל מציאות העולם לפי המצב של נשמות ישראל. איך שאנחנו, איפה שאנחנו נמצאים. איך שאנחנו מתנהגים, מתחזקים או נחלשים, עולים, יורדים, כל זה משפיע על כל מציאות העולם. אומר רבנו ארי הקדוש, שבזמן שעם ישראל היה במצרים, פרו, המעצמה הכי גדולה בעולם הייתה מצרים. פרו היה מלך העולם, שולט על כל העולם, משפיע על כל העולם. אומר רבנו ארי הקדוש, כל הכוח שפרו היה לו לשלוט, ולהעביד את עם ישראל בגלות הקשה, לא קשורה בכלל לפרו. פרו בסך הכל היה פה כלי של הקדוש ברוך הוא. נשמות ישראל היו צריכים לעבור תיקון, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לוקח את פרו, לב מלכים ורוזנים ביד השם, ועכשיו מפעיל את הבובה הזאת. את הבובה של נשמות ישראל יראו את התיקון. בכלל לא קשור לפרו. אז לכן, מה שבאמת קורה בעולם, מה שפועל באמת על העולם, זה המלחמה שיש בתוך האדם היהודי.
המלחמה בין הנשמה האלוקית ובין הנפש הבהמית. אדם מתחזק, אדם צועק, לומד תורה, רוצה, משתדל לעשות את מה שהוא יכול בהתחזקות, כל העולם כולו למעשה עכשיו מרגיש ונפעל על ידי ההתחזקות שלו. לעומת זה חלילה אדם יורד, אם זה באשמתו, לפעמים זה לא תמיד באשמת האדם, אבל אם האדם יורד באמת מתוך זה של מזלזל וכן הלאה, אז זה גם כן משפיע חלילה בדיוק הפוך על כל העולם. הכל בעצם תלוי בנו, ובמה, באיזה נקודה הוא תלויה בנו, כמה אנחנו מחזקים את הנשמה האלוקית שבתוכנו. אדם עושה מצוות חסד, עכשיו הוא משפיע חסד על כל העולם. אדם אנוכי חושב רק על עצמו, אותו דבר, זה משפיע על כל העולם. לכן אומר רבי נתן, זה מה שרבי נתן אומר, הגלות זה גלות הנפש, הגאולה זה גאולת הנפש. מה זה הגלות? הגלות זה שהנפש הבהמית משעבדת את הנשמה האלוקית. ברגע שהנפש הבהמית משעבדת, מה נקרא שהנפש הבהמית משעבדת את הנשמה האלוקית? הנפש הבהמית רוצה תאוות, הנפש הבהמית היא אגואיסטית, אנוכית, רוצה כבוד, גאווה, מידות לא טובות. הנשמה האלוקית רוצה מידות טובות, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כשבתוך האדם התאוות והמידות הלא טובות הן מתחזקות ומתעצמות ולא נותנות לנשמה האלוקית לבוא לידי גילוי וביטוי, זה נקרא שהאדם עכשיו משועבד, זה נקרא גלות הנפש, גלות הנפש האלוקית, גלות הנשמה האלוקית. מצד שני, כשיש סייעתא דשמיא, וברוך השם מדי פעם בפעם יש כזה סייעתא דשמיא, והאדם פתאום מתעורר בתוך האדם הנשמה האלוקית, מתעורר באדם רצונות, כיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. ככל שאדם יותר מתחבר בחיים שלו עם האור של הנשמה האלוקית, האדם נקרא שיותר נמצא במצב של גאולה. הגלות זה השלטון של הנפש הבהמית, הגאולה זה התעוררות והגילוי של הנשמה האלוקית שבתוכנו. וזה למעשה כל ענייני העולם, כל ענייני העולם צריך לדעת, זה מדמה, זה דמיון. תכף נראה דוגמה לדבר הזה, הכל זה דמיון. מה באמת קורה בעולם? מה שקורה בתוכנו, בתוך הנפש שלנו. מי בעצם שולט בתוך הנפש שלנו? האם הנפש הבהמית או הנשמה האלוקית? למה אמרנו שיש היום, אפשר לראות דוגמה, איך באמת כל ענייני העולם זה דמיון. לפני כמה זמן, יצא לי להיות כמה ימים עם כמה בחורים צעירים, וברוך השם, שניים מהם היו מאוד מחוברים למחשב. אז בין היתר הם הסבירו לי קצת מה הולך במחשב, מה יש, לא, הסרטים זה כבר לא דבר חדש. אבל יש כל מיני דברים חדשים במחשב. אחד מהם, הראו לי, יש היום עושים טיול בעולם. עושים טיול, מה זאת אומרת? אתה נכנס עכשיו לתוך, איפה אתה רוצה לטייל? אתה רוצה עכשיו לטייל בג'ונגל בדרום אמריקה? אתה נכנס לתוך איזשהו מסע, בתוך המחשב, אתה נכנס לתוך מסע, אתה עושה שעתיים, שלוש טיול בתוך הג'ונגלים של אמריקה. זה נותן לך הרגשה שאתה ממש נמצא שם. טוב, אז יום אחד אחרי שהם עשו איזה טיול כזה, כולל מכוניות, כולל משהו כזה, איזה טיול נפלא. גמרו את הטיול הזה, שאלתי אותם איך אתם מרגישים. אומרים, אתה יודע, אנחנו מרגישים כאילו היינו שם. שימו לב, הם כאילו היו שם. כל הטיול, אדם נוסע עכשיו לטיול באיזשהו מקום. מה קרה בעצם בטיול הזה? הנפש שלו קיבלה חוויות מסוימות. היום לא צריך לנסוע לשם, הרבה יותר נוח. אדם נמצא בחדר שלו ויכול לקבל את כל הרשמים, את כל מה שקורה, כל מה שהוא מקבל מטיול באמת, הוא יכול לקבל את זה בתוך החדר שלו. אבל מזה למדתי דבר גדול, מה זה נקרא שכל העולם כולו דמיון? כל החוויות שיש בכל העולם, היום אתה יכול לבוא בתוך החדר שלך. עוד מעט ישכללו את המחשב, יעשו סרטים תלת מימדיים, ואדם ירגיש, גם יהיה כיסא מתנדנד, אז הוא בכלל, הוא ירגיש שהוא נוסע באוטו, הוא טס במטוס, הוא נכנס לתוך ג'ונגל, אז פתאום הוא ירגיש מכות של העצים על הפנים, הכל עוד מעט יעשו את זה. לא צריך בכלל לצאת, לא צריך לנסוע לשום מקום, הכל אתה יכול לעבור בתוך הזה. אחר כך סיפרו לי גם, שיש כזה דבר של לגדל חיות. אמרתי, מה זאת אומרת לגדל חיות? חשבתי שקונים חיות דרך המחשב. אומר, לא, אתה קונה חיה במחשב עצמו. במחשב עצמו יש חיה, זה בחיה, אתה מטפל בה, אתה מאכיל אותה, אתה יוצא איתה לטיול. אפשר, אם אתה לא מאכיל אותה בזמן, אתם יודעים מה קורה? היא מתה. ילדים יחסו לי דיכאון, כי החיה שלהם במחשב מתה.
הם נסו לטיול עם אבא שלהם, עם אמא שלהם, הם לא היו שלושה ימים בבית, הם חזרו הביתה, החיה מתה. אתה יודע כמה הם בחרו הילדים האלה? כל החיים, כל החיים בעצם הופכים עכשיו להיות איזשהו קשר בין האדם לבין המחשב. לא צריך כבר לצאת החוצה. הכל אתה כבר יכול לעשות בזה. העומק הדבר הזה, זה מלמד אותנו שבעצם כל החיים זה הכל מה שהנפש של האדם היהודי מרגישה. היום אתה לא צריך כבר לצאת, אתה יכול לשבת בחדר, להרגיש את אותו דבר. עוד מעט אתה תשב בחדר, אתה תרגיש את הטס במטוס. יזמינו טיסות, יקחו ילדים בחופש לטיול. יזמינו להם איזה כיסא מתנדנד, מחשב, תוכנת מחשב, הם יטוסו איתם. הכל, זה נקרא, זה מלמד אותנו שכל העולם כולו זה דמיון. כמו שהמחשב הזה זה דמיון, ככה זה כל העולם כולו דמיון. איפה נקודת האמת? נקודת האמת היא עד כמה האדם באמת מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי זה עניין אחר לגמרי. זה באמת בונה מציאות. בונה מציאות של נצח נצחים. היום נראה לנו שהעולם הזה, זה העולם המורגש, והעולם הבא זה משהו מופשט. כשאדם מגיע לעולם הבא הוא רואה שבעצם כל העולם הזה זה בדיוק המסע במחשב. זה בדיוק איזה נסיעה, איזה תוכנה במחשב שלקחה אותנו לכל מיני טיולים דמיוניים פה בעולם הזה. היא נגמרה, נגמר הטיול, אז האדם בעצם מתעורר למציאות האמיתית. והמציאות האמיתית היא להאיר ולחזק ולעורר את הנשמה האלוקית שבתוכנו. לכן אומר רבי נתן, העיקר זה בעצם מצבי הנפש של האדם. לא מה שקורה בחוץ, אלא מה שאדם מרגיש. רבנו אומר בשיחות הרן, שני אנשים יושבים אחד ליד השני, אוכלים את אותו מאכל, שותים את אותו שתייה, אחד נמצא בגיהנום, אחד נמצא בגן עדן. איפה הגיהנום, איפה גן עדן? הנה, אצל רובן זה גיהנום, אצל שמעון זה גן עדן. איך זה יכול להיות? הנה, הם שניים גדלו באותו הכפר, תמיד כל החיים שלהם מגבילים, עכשיו הם אוכלים את אותו אוכל, הכל אותו דבר. זה בגיהנום, זה בגן עדן. למה? אומר רבנו, זה שיחה ושיחות הרן. אומר רבנו, הגיהנום זה בתוך הלב של האדם היהודי. גן עדן זה גם בתוך הלב של האדם היהודי. כשלפעמים אדם, יש לו הכל. בחיצוניות יש לו הכל, לא חסר לו כלום. אבל יש איזו סיבה שעכשיו מציירת אותו, אז יש לו את המכונית הכי יפה, את הבית הכי יפה, את האישה הכי מוצלחת בעולם, את הילדים הכי חמודים בעולם, והוא נמצא בגיהנום. למה? כי הקדוש ברוך הוא סובב איזו סיבה, בתוך הנפש שלו עובר כאלה איסורים, שמה שווה לו הכל, ברגע שהוא מתייסר באיסורים האלה. מצד שני, אתה יכול לראות בן אדם שכמעט אין לו כלום, אבל מה, יש לו שמחה, יש לו שמחת חיים. יש לו איזה יישוב הדעת, שלוות הנפש, הוא נמצא בגן עדן. אז זה שיש לו את הכל, מסתכל על זה ואומר, מסכן זה, אין לו כלום. והוא מחייך, ברוך השם שאין לי כלום. תראה כמה שאני מאושר. אתה, יש לך את הכל ותראה באיזה גיהנום אתה. עדיף אולי שלא יהיה לי את הכל. זה עומק הדבר, כל זה בא ללמד אותנו את ההסתכלות ואת ההבנה הפנימית של כל מציאות העולם. של כל מציאות האדם. האדם היהודי. בשעה שאנחנו זוכים להתחבר עם הנשמה האלוקית, זה הגאולה האמיתית. זה העושר, זה השמחה, זה מנוחה, זה שלוות הנפש. ומצד שני, הנפש הבהמית, ההתחברות עם הנפש הבהמית, אז אומר הזוהר הקדוש, אחר כך מפרשי הזוהר, כשאדם מתחבר עם החיים של הנפש הבהמית, כל זה נקרא שבירה וערס. הנפש הבהמית זה שבירה וערס. וזה לא שאנחנו מבינים למה זה שבירה וערס, אלא זה חוק בבריאה. ברגע שאדם ילך, וכמובן, הקדוש ברוך הוא תמיד נותן את הדרך לחזור, אבל ככל שאדם מתחבר עם הנפש הבהמית, החיים שלו, זה פשוט הוא הולך בדרך בטוחה לגיהנום. כבר בעולם הזה, אנחנו לא מדברים על הגיהנום של העולם הבא. זה עוד עניין, הגיהנום של העולם הזה. כשאדם מתחבר לתאוות, אז אין לו בית, מה הכוונה אין לו בית? יכול להיות שיש לו את הבית, שכל חדר בבית שלו שווה 5 מיליון דולר, אבל אין לו בית. למה אין לו בית? בית זה שלוות הנפש, בית זה מנוחה. הוא בא לשם, הוא מרגיש חסר מנוחה, הוא מסתובב מהחדר של ה5 מיליון דולר לחדר של ה7 מיליון דולר, יש שם זהב על הקירות. אבל מה זה עוזר לו ברגע שאין לו את השלווה, את העושר, את המנוחה הפנימית? אז מה, איך זוכים לזה? אז אומר הזוהר הקדוש, שמקום המנוחה, מקום העושר והשמחה,
זה כשהנשמה האלוקית שבתוכנו מהירה. המקום של כל איסורי הנפש זה, זה כשאנחנו מתחברים עם הנפש הבהמית. לכן זה המלחמה האמיתית, המציאות האמיתית עם מי אנחנו מתחברים, באיזה מקום אנחנו מתחברים. הגאולה זה, שהגלות זה שהנפש הבהמית שולטת, והגאולה זה שהנשמה האלוקית מתחילה להתעורר. ואז האדם מתחיל לגלות בתוכו, עולמות חדשים לגמרי, הרגשות חדשות לגמרי, מחשבות חדשות לגמרי, האדם מתחיל לגלות בעצמו. אז זה הסוד של גלות מצרים. גלות מצרים זה הנשמה האלוקית נמצאת במיצרים. מצרים זה מלשון מיצרים. היא נמצאת במיצרים. הנשמות ישראל שהיו בזמן גלות מצרים לא הרגישו את האור, את האור של הנשמה האלוקית. לכן אומר רבן, מסביר רבנו אריה הקדוש, זה נתן את הכוח לפרעו לשעבד את עם ישראל. שאנחנו, יש פה כלל גדול מאוד. ברגע שאנחנו, כלל ישראל, הולכים אחרי הנפש הבהמית, מה זה עושה? זה נותן לגויים את הכוח לשלוט עלינו. מדוע? יש לזה סיבות עמוקות מאוד. אבל זה ככה ההנהגה. היום נתניהו רוצה לבנות אוהל סיירים ביהודה ושומרון, הוא חייב להרים טלפון לאובמה, הוא אומר לו, ברק, אובמה, מכילה, שיערתי אותך באמצע השינה, ממש מכילה, תסלח לי, תראה, אני צריך לבנות אוהל סיירים ביהודה ושומרון, אתה מרשה לי? אז הוא אומר לו, תשמע, אני אעביר את הבקשה לקונגרס, ואנחנו נראה עוד כמה ימים. ואז נתניהו מחכה במתח, מה ברק אובמה יגיד, כן ירשה לבנות אוהל סיירים, לא ירשה לבנות אוהל סיירים. אז איזה מין דבר זה, שכל דבר ודבר מפחדים, מה זה יגיד, מה זה יגיד, וצריך להתייעץ. עומק הדבר הזה, פה אנחנו לא זוכים ללכת אחרי האור של הנשמה האלוקית, הולכים אחרי הנפש הבהמית, אנחנו משעבדים את עצמנו מתחת לגויים. זה כלל גדול מאוד הדבר הזה. זה חוק בבריאה. כך אומר רבנו האר"י הקדוש בדרושי חג הפסח. את הנקודה הזאת. הגאולה, גאולת מצרים שהייתה, זה היה היציאה לעורר את הנשמה האלוקית, להתחיל להרגיש את הנשמה האלוקית, ואז שהגיעו אחרי 10 מכות, כי בכל מכה ומכה, אומר הזוהר הקדוש, מה זה היה המכות? 10 המכות של מצרים? 10 המכות שהיו במצרים, אומר הזוהר הקדוש, כל מכה היה התעוררות לנשמה האלוקית בנשמות ישראל. זאת אומרת, מכה דם, המכה הראשונה, פתאום האור התחיל להעיר בתוך נשמות ישראל. אחר כך עוד מכה, עוד התעוררות. כל מכה זה היה התעוררות של הנשמה האלוקית, עד שהגיעו לתת וב בניסן, יום יציאת מצרים, היום שיצאו ממצרים, ואז היה את המכה האחרונה והניסים של יציאת מצרים ויצאו ממצרים. יציאת אב ישראל ממצרים, זה היה יציאת הנשמה האלוקית מהשעבוד של הנפש הבהמית. אומר רבנו אריה הקדוש, בכל שנה ושנה, בחודש ניסן בכלל ובפרט בחג הפסח, מתעורר כל הבחינה של יציאת מצרים. מה הכוונה? אנחנו לא במצרים, אנחנו לא בגלות, אנחנו בגלות הנפש. הנפש שלנו עדיין משועבדת במיצרים, בכל התאוות, המידות הלא טובות. כל שנה, בחודש ניסן, בחג הפסח, יש סייעתא דשמיא, יורד אור גדול מלמעלה, אור אלוקי מלמעלה, שעוזר לנשמה של האלוקית שלנו להתעורר, לקבל עוד תוספת, לעלות עוד מדרגה, להתחיל להתעורר. בהמשך אנחנו נראה מה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות לקבל את הבחינה הזאת. אז זה היה העניין של גלות מצרים וגאולה בכלליות. כשאנחנו קוראים בתורה את הסיפור, נשים לב לדבר יסודי. מה היה הגורם, הכוח, שהוציא את עם ישראל ממצרים? והתחיל לעורר בעם ישראל את האמונה, את הנשמה האלוקית. הדבר, יש כמה וכמה דרכים וכמה סיבות שהקדוש ברוך הוא שחרר אותנו והוציא אותנו ממצרים. אבל אנחנו רואים שהנקודה הראשונה הייתה, אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, שאם אנחנו נתבוננים בפשט, בפשטות הסיפורים, אנחנו רואים שהנקודה הראשונה הייתה משה רבנו. כשמשה רבנו הגיע למצרים, ברגע שהוא הגיע, התחיל כבר היציאה. אמנם בהתחלה הוא התנגד, אז הכביד את העבודה, אבל כל זה היה בשביל להכין את פרעה, להתחיל לקבל את המכות שלו. התחיל לקבל את המכות שלו, וכל מכה עם ישראל משתחרר. משה רבנו למעשה, על ידי משה רבנו, עם ישראל יצא ממצרים, ויצא מהגלות, הגלות הרוחנית והגלות הגשמית.
אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שיש, מפה אנחנו לומדים יסוד גדול, כלל גדול מאוד, שכדי שהאדם היהודי יוכל לצאת מהשעבוד של הנפש הבהמית, האדם היהודי חייב את העזרה של משה רבנו. משה רבנו צריך לעזור. משה רבנו זה צדיקים יחידים שהיו במשך הדורות, שהתפקיד שלהם זה להוציא אותנו כל פעם ממצרים. ממצרים הפרטית שלנו. כי כל דור ודור יש מצרים. אמרנו מצרים זה השיעבוד לתאוות, זה השיעבוד לנפש הבהמית. כדי לצאת מזה אנחנו לא יכולים בכוחות עצמנו. האדם לא יכול בכוחות עצמו. מדוע? גרן שכוחות התאווה, כוחות המידות הרעות, הן כל כך עוצמתיות, הן כל כך חזקות וכל כך מבלבלות אותנו, שהן קושרים אותנו ממש באזיקים, ואנחנו לא יכולים להתגבר עליהם. אנחנו לא יכולים, הם יותר חזקים מאיתנו. אם זה מצד שיש תאוות מסוימות שהן יותר חזקות מאיתנו, או מבחינת בלבולי דעת. האדם מאוד מאוד מבולבל בדעתו. הוא לא יודע מה לעשות. לכן אנחנו צריכים עזרה. מישהו שיבוא, יתחיל לפתוח לנו את השרשראות, את כל השלשלות ברזל, שאנחנו קשורים בהם, יתחיל לפתוח לנו את זה. אז אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, זה העניין של הצדיק. העניין של הצדיקים, וזה משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, אחר כך הרבנו הארי, הרמח"ל, הבעל שם טוב, הגאון מווילנה, רבנו, כל הצדיקים האלה, אלה הם באו, נשלחו לעולם כדי לעזור לנשמות ישראל לצאת מהגלות שלהם. וההתחברות שלנו, עצם העובדה שאדם מתחבר ומתקשר עם הצדיק, עצם ההתקשרות הזאת זה כבר התחלת יציאה מהגלות. לצאת מהגלות זה לוקח הרבה זמן. כמה זמן זה לוקח? זה גם כתוב בתורה. כמה זמן? הגלות הייתה במצרים. איפה הגאולה הייתה? בארץ ישראל. כמה זמן לקח לעם ישראל ללכת ממצרים לארץ ישראל? 40 שנה. רואים שלצאת לגמרי מהשעבוד של מצרים לוקח 40 שנה. וכל הבירורים שאדם צריך לעבור. אבל מי מנהיג את עם ישראל? מי מוליך אותם כל 40 שנה? משה רבנו. משה רבנו הוא מוליך את עם ישראל. מה הסיבה? מדוע אנחנו צריכים? זה באמת, יש פה שאלה עמוקה. למה אנחנו צריכים את משה רבנו? מה הסיבה שאנחנו צריכים צדיקים שהם יוליכו אותנו? הרי התכלית זה שכל יהודי יהיה מחובר עם הקדוש ברוך הוא. זה התכלית של הבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שכל יהודי, כל יהודי יהיה מחובר עם הקדוש ברוך הוא. בזמן הגאולה זה באמת כך יהיה. אבל עד זמן הגאולה אנחנו חייבים שיהיה ממוצע, מישהו שיעמוד באמצע בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ויגלה לנו וימשיך עלינו את האור של הקדוש ברוך הוא. ומתי זה נקבע לדורות הדבר הזה? במתן תורה. בזמן שהקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל בהר סיני, ואמר אנוכי השם אלוקיך, ואחר כך לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז חז"ל אומרים שמרוב הקדושה הנוראית שהייתה בהר סיני, התגלתה בזמן מתן תורה, פרחה נשמתם של עם ישראל. לא יכלו לעמוד, בני אדם לא יכלו לעמוד בהתגלות הגדולה הזאת. מה עשו עם ישראל באותו זמן? אמרו למשה רבנו, דבר את עמנו ואל ידבר עמנו השם פן נמות. אז אם הקדוש ברוך הוא יגיד עוד דיבור אחד, זהו, אנחנו מתים, אנחנו לא יכולים לקבל את העוצמה, את האור הגדול הזה. והתורה אומרת, רש"י אומר את זה על הפסוק בפרשת ויתחנן, רש"י אומר, משה רבנו לא קיבל את זה. משה רבנו התנגד. הוא אמר, למה אתם צריכים שאני אעמוד ביניכם לבין השם? הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר עם כל אחד מהם, עם כל יהודי. ועם ישראל אמר לו, לא, אתה תדבר איתנו כי אנחנו נמות, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. הייתה מחלוקת בין עם ישראל למשה רבנו. מחלוקת לא פשוטה בין עם ישראל למשה רבנו. מי פתר את המחלוקת? מי הכריע איך תהיה ההלכה והאמת? אומר הפסוק מיד אחרי זה. ויאמר השם אל משה, היטיבו אשר דיברו. משה, הקדוש ברוך הוא פסק הלכה. כמו מי הוא פסק הלכה? כמו עם ישראל. מה שהם אמרו זה האמת. באמת ההנהגה האמיתית צריכה להיות באופן כזה שיש ממוצע. יש ממוצע בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא כל יהודי יקבל את האור של השם. יש לכל יהודי בנשמה שלו צינור פרטי ומיוחד לקדוש ברוך הוא. אבל בזמן המלחמות בין היצר הטוב ובין היצר הרע, בין הנשמה האלוקית ובין הנפש הבהמית, אנחנו צריכים עזרה וסיוע. והצדיק זה העזרה והסיוע שמסייע לנו. זה היסוד הראשון, זה היסוד הראשון שאנחנו
לומדים בגאולת מצרים. והצדיק, למה הוא זוכה להיות הצדיק? יש הרבה סיבות. אבל אחת הסיבות היסודיות הוא כי הצדיק יודע בוודאות, בוודאות שאין בן אדם יותר גרוע ממנו בעולם. ברגע שאדם יודע שהוא הכי גרוע בעולם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה יודע את זה? לך תיגאל את עם ישראל. שימו לב שזה בדיוק הפוך היום. היום כל ראש ממשלה בטוח שעם ישראל זכה. זכה בזכות מיוחדת. לכל ראש ממשלה יש קושייה. איך זכה הדור הזה שאני אהיה ראש ממשלה שלו? זה כולם, זה כל אחד, כל ראש ממשלה בטוח הוא הצדיק האמת שעכשיו בא ומתקן וגואל את כל עם ישראל מכל הצרות שלו. והוא יכול לכפר עבוד מה הוא עושה לנו אחר כך, אחרי זה. אז איפה ראינו שהמנהיג של עם ישראל צריך להרגיש שהוא הכי גרוע? בסנה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך תגאל את עם ישראל. משה רבנו, חז"ל אומרים, הוא התפלל הרבה על הגאולה של עם ישראל. נו, תראה, אתה צדיק, התפללת הרבה על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא התגלה אליך, תראה איזה זכות יש לך. לך תגאל, הוא אמר לך, לך תגאל, תרוץ, תגאל אותם. אומרים חז"ל, שבוע ימים, משה רבנו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. אומר לו, תשלח את פנחס, תשלח את אהרון, הוא מציע לו. הוא מציע לו מישהו אחר שילך לגאול את עם ישראל, כל מיני גואלים אחרים. בסוף, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני רואה שאתה ואתה לא מסתדרים, שלח נביא תשלח. אומר הרמב"ן, מה זה שלח נביא תשלח? אומר הרמב"ן, הרמב"ן אומר, כל אדם בעולם שתשלח יותר טוב ממני. תשלח לא משנה, כל אחד יותר טוב ממני. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה, אתה הכי גרוע בעולם? אמר לו, כן. אמר לו, אם אתה הכי גרוע בעולם, עכשיו אני לא מבקש לך שתלך לגאול את עם ישראל, עכשיו אני מצווה עליך, אל תקשה יותר קושיות, לך תגאל את עם ישראל. מי שיודע שהוא הכי גרוע בעולם, הקדוש ברוך הוא מצווה עליו, לך עכשיו תגאל את עם ישראל. אז זה נקרא היום, זה היום נקרא עולם הפוך ראיתי. העולם הפוך ראיתי, אתם לא יודעים מה קורה באמת, הסוד של כל הדור הזה. הממשלה, חלק מחברי הממשלה, לא בהכרח כולם, למדו קצת קבלה. ולימודים שהאור של הגאולה יצא ממקום שנקרא הלובן העליון. לכן, הלובן העליון, היום מי זה הלובן העליון? בכל דור ודור יש את הלובן העליון. היום הלובן העליון זה לפיד, בנט ונתניהו, ראשי תיבות. הם סוד הלובן העליון. לכן הם בטוחים שכל דבר ודבר הם מעלים עכשיו את עם ישראל לעולמות חדשים לגמרי. אז הגאולה האמיתית, הגאולה האמיתית זה על ידי הצדיק, שהוא באמת הכי ענב והכי שפל בעולם, אז על ידו הקדוש ברוך הוא יכול לגלות את האור של השם. כמה העבודה שלנו, שעדיין לא זכינו להיות הכי ענבים בענבה ובשפלות אמיתית כמו הצדיקים, העבודה שלנו זה להתחבר ולהתקשר עם הצדיקים שהם במקום הזה. מדוע? כי הזכרנו זה קצת בעבר שרבנו אריה הקדוש אומר, ברגע שאדם זוכה להתחבר, הכוונה להרגיש בלב, אהבה, קשר, הוא לומד את התורה, משתדל לקיים את העצות של הצדיק, זה נקרא להתחבר, כי זה לא דווקא התחברות גשמית, זה התחברות רוחנית, חברות בנפש עם הצדיק, ברגע שאדם מרגיש את ההתחברות הזאת, מיד אור הנשמה של הצדיק מתחילה להעיר באדם. וכל מה שאנחנו מרגישים, ברוך השם, שהנשמה האלוקית מתעוררת, הכל בא מכוח הנשמה של הצדיק שמאירה בנו. זה מה שהיה, זה מה שהיה במצרים. לכן ער שמשה רבנו הגיע למצרים, מיד הכל התחיל להתהפך שם. בהתחלה היה זמן קצר שפרו הכביד את השיעבוד. אבל מדוע זה קרה? משה רבנו מגיע. אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הנשמה של משה ישר מתחילה להעיר לכולם. לא בהכרח רואים את זה. אבל היא מהירה, הכל התחיל להתהפך. פרו התבלבל, והשוטרים, ועם ישראל, לא ידעו מה קורה פה. לקח כמה זמן עד שתחילו להבין שזה כבר מהלך של גאולה. מדוע? כי זה כלל גדול מאוד. הצדיק מאיר בתוך נשמות ישראל. ומה הוא מאיר? הוא מעורר את הנשמה האלוקית שבתוכנו. זה העניין של הצדיק, לעורר את הנשמה האלוקית. שאנחנו, העבודה שלנו זה, כדי עכשיו, בכל חודש ניסן, בכל חג פסח, זה גאולה. הנשמה האלוקית רוצה לצאת מהמיצרים שלה, לצאת ממצרים. אז העצה, הדרך הראשונה זה, לחזק עכשיו, בזמן הזה, בחודש הזה, לחזק את ההתקשרות, ההתחברות שלנו עם הצדיק. איך עושים את זה? מדליקים נר לצדיק, אומרים הרי אני מקשר את עצמי, לומדים קצת התורה של הצדיק,
זה הבחינה אחת. וכשעושים שיחות חברים, לעורר בתוך הלב שלנו את העניין, את העניין של רבנו. שרבנו אמר, אמר לכם לדאוג מאחר שאני הולך לפניכם. כי הצדיק הולך לפנינו, הוא מפלס לנו את הדרכים. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, בחודש ליסן, בכל חודש יש פסוק ויש צירוף, לכל חודש. שם הוויה וצירוף ופסוק. הפסוק של חודש ניסן זה ישמחו השמיים ותגל לארץ. זה, עכשיו ביום שני בערב, זה ראש חודש ניסן, מתחילה שמחה חדשה. אומר רבנו הארי, זה חודש חדש. והחודש הזה, חודש ניסן, הוא ראש חודשים לכם לחודשי השנה. זה השורש של כל השנה. מה זה חודש? מלשון מה זה חודש? מלשון חדש. כל חודש זה התחדשות חדשה. בניסן זה התחדשות של כל השנה. אז צריך לדעת, ביום שני בערב יש השפעות חדשות לגמרי שמתעוררות בעולם. אנחנו צריכים להתחבר עם ההשפעות האלה. איך מתחברים עם זה? אחת העצות, זה אמרנו דבר ראשון, זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, שדרך הנשמה שלו אנחנו מקבלים את ההשפעה. אבל דבר נוסף זה, תמיד צריך לזכור בחודש ניסן, חודש ניסן להשתדל מאוד להתחזק בהתבודדות. לצאת לשדות, מי שלא יודע לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז אל תדבר, אבל צא לשדה. לך לשדה, השדה כבר ידבר. יש שירת העשבים, רבנו אומר, העשבים שרים שם, יש שם נשמות, ניצצות קדושה, הכל שם בהתעוררות. בעיניים לא נראה את זה, אבל בנשמה אנחנו נרגיש את זה. לכן, מאוד מאוד טוב, מאוד מומלץ, בחודש ניסן להשתדל מאוד לצאת לשדות. השדות מלאים חיות, מלאים חיים, אנחנו לא רואים את זה. אבל לכן אומרים ברכת האילנות. מה זה ברכת האילנות? ברכת האילנות, לוקחים שתי עצי מאכל, שיש שם פרי, מלבלב, ואנחנו מברכים ברכת האילנות. אז ברכת האילנות, אומר רבנו הארי הקדוש, שזה אין ספור סודות יש בברכת האילנות. למה? כי ברכת האילנות זה תיקון הנשמות. אז כל הנשמות עכשיו מתעוררות לחיים, מתעוררות לזמן התיקון שלהם, וזה מוסיף שפע, אור גדול מאוד, כשאנחנו הולכים להתבודד, אנחנו מתחברים עם השפע החדש של השנה החדשה. אז בניסן צריך להשתדל ללכת לשדה, ומי שלא יכול ללכת לשדה מכל מיני סיבות, על כל פנים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה שאדם יכול, מה שאדם יכול לדבר, אחד המרבה, אחד הממית, להשתדל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כי הדיבורים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אז כתוב הרבה בספרים, זה עושה הכנה וכלים אצלנו לקבל את השפע האלוקי. האדם אומר לקדוש ברוך הוא, אבא תודה רבה. אגר הולך לעשות איזה עסק, אבא תעזור לי בעסק. הולך ברחוב, אבא תעזור לי פה לא להשתגע ברחוב, בעיניים, תעזור לי לא להשתגע. אז זה דיבורים פשוטים שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הדיבורים הפשוטים האלה הם משנים את כל העולם. משנים את האדם עצמו, משנים את כל העולם. זה, עכשיו יש בעידה למה לעשות. באיזה מדינה, לעשות כך, לעשות כך, לעשות כך. יהודי הלך ברחוב, אמר, רבא, תעזור לי, עכשיו באיזה, תעזור לי, עכשיו לא לחוס על מישהו, תעזור לי לשמור את העיניים. הוא כבר עשה את כל הוועידה הזאת. עכשיו הבובות שם, יושבים בוועידה, מחליטים מה שהם מחליטים. אבל אותו יהודי שדיבר עם הקדוש ברוך הוא בעצם פעל את הכל. אז זה שתי נקודות יסודיות בעבודה של פסח וניסן, ואחת זה ההתחברות, ההתקשרות עם הצדיק, והדבר, הנקודה השנייה זה לדבר עם השם. דבר עם השם, מי שיכול ללכת לשדה, השדות עכשיו, צריך לדעת, זה חיות חדשה. זה סודות גדולים יש שניצוצות קדושה ונשמות קדושות שיש בצומח, מתעוררות לחיים, מתעוררות לתיקון שלהם. אנחנו יוצאים לשדה, אנחנו מתקנים אותם. אז הם עוזרים לנו, הם מסייעים לנו. זה מה שרבנו קרא שירת העשבים, שכל העשבים, כל הפרחים, כל העצים, כל האילנות עכשיו שרים. זה הכוונה, כמובן, בחינות רוחניות. אז זה העבודה של חודש ניסן. עכשיו נתחיל קצת להיכנס לתוך ענייני ההגדה. ההגדה של פסח, אומר רבי נתן, כמו שמגילת אסתר, זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, צריך לדעת גם מגילת אסתר. גם ההגדה של פסח זה גם כן. זה גם כן סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. יש שם אין סוף סודות ופנימיות. וכמה שנספיק קצת ניגע בענייני ליל הסדר, בענייני ההגדה, להתכונן לקראת הלילה הזה. דבר ראשון, צריך לדעת ליל הסדר, מצד קדושת הלילות של השנה,
זה אבינו האריך הזה שאומר במילים האלה, זה לא לילה, זה יום. מה הכוונה זה לא לילה, זה יום? בניצח החוצה לא יש שמש בחוץ. אלא, אבינו האריך הזה שגילה, שיש סדר של השפעה רוחנית ביום, ויש סדר של השפעה רוחנית בלילה. והסדר של ההשפעה ברוחנית ביום תמיד יותר גבוהה, יותר רוחנית, יותר מהירה מאשר בלילה. זה כלל גדול מאוד בקבלה. אומר רבנו הרי הקדוש, לילה אחד בשנה עליו נאמר לילה כיום יאיר. זה ליל הסדר. ליל הסדר זה השפעות של יום ולא השפעות של לילה. זה אחד הניסים של ליל הסדר. זה בכלל עניין אחר לגמרי. לכן, לפי ההכנה שלנו לליל הסדר, אז אנחנו יכולים לקבל את כל הגאולה, ממש לצאת ממצרים. לכן צריך האדם לומר, להרגיש כאילו הוא בעצמו יצא ממצרים. מה זה הכאילו? מה? האגדה אומרת לנו, תעשה מה, זה תיאטרון? לעשות משחק בתיאטרון עכשיו, כאילו יצאתי מארץ מצרים? לא, זה תדע לך שכמו שעם ישראל יצא בלילה הזה מגלות מצרים לגאולה, גם אנחנו יוצאים עכשיו מגלות מצרים לגאולה. מגלות הנפש הבהמית לגאולת הנשמה האלוקית. כי בליל הסדר זה כפשוטו זה קורה. אז עכשיו אנחנו נלמד קצת, נתחיל קצת ללמוד את ההגדה של פסח, שזה מכין אותנו לקראת הלילה, לקראת ליל הסדר. הדבר הראשון זה, אנחנו יודעים שסדר הגאולה היה לפני שיצאו ממצרים 10 המכות. כולנו יודעים על 10 המכות. יש פה שאלה, שאלה ששואלים המפרשים, בעצם בשביל מה הקדוש ברוך הוא היה צריך להכות את המצרים 10 מכות? מה הוא צריך 10 מכות? מגבו בסופו של דבר תרבו בים, תטביע אותם ברגע אחד בים, תוציא את עם ישראל ממצרים. מה צריך כל כך הרבה? שולח את משה, משכנע את פרו. אתה יודע שפרו לא השתכנע, גם אמרת למשה שפרו לא השתכנע, אז מה אתה צריך את כל זה? תן לו מכה אחת, תן לו, כמו היה אצל נבוכדנצר, אצל הנכד של נבוכדנצר, היה גם כן מלך בבל, מאוד שחצן, מאוד יאיר. אז יום אחד הוא היה במסיבה, אז במסיבה הזאת הוא הרגיש שהוא מלך העולם, יצא יד ורשמה כתובת על הקיר. אז גם אצל פרו, שתצא יד, תיתן לפרו 2 סתירות, הוא ישלח את עם ישראל ממצרים. מה אתה צריך בכלל לשכנע אותו, לדבר אליו? זה קדוש ברוך הוא כל יכול. אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. המכות לא היו בכלל בשביל המצרים. המכות היו בשביל עם ישראל. זה היה רפואות עם ישראל. עם ישראל עם היה במצב נפשי ורוחני כל כך ירוד, כל כך נחות, שתחת גם כן הנפש הבהמית, והרגישו את עצמם כעבדים כל כך בזויים, כל כך שפלים. וצריך לזכור, עם ישראל נולד כעם של עבדים. וכל ההיווצרות של עם ישראל בעולם זה היה בזמן מצרים. יעקב אבינו ירד ב-70 נפש למצרים, ובשך ב-210 שנה, בזמן גלות מצרים, נהינו לעם. איך נהינו לעם? נהינו לעם בתוך מציאות של עבדות. לכן עם ישראל היה מאוד שפל בעיני עצמו. עם ישראל כדי לצאת ממצרים היה צריך להיבנות נפשית ורוחנית. אומר הזוהר הקדוש, 10 המכות היה בנייה רוחנית ונפשית של נשמות ישראל. והמכה הראשונה היא מכת דם בנתה רובד מסוים בנשמות ישראל. אחר כך כינים, צפרדע, כל מכה ומכה בנתה עוד שלב בנשמות ישראל. עד שאחרי מכת בכורות בליל הסדר, שהיה ביום יציאת מצרים, רק אז עם ישראל הגיע למצב, למציאות שהם יכולים לקבל בכלל את הגאולה, לצאת ממצרים. ועד אחר כך עוד ניסיונות, היה עוד בנייה, אבל כדי לצאת היה צריך את המעשר מכות. זה נקרא, אומר הזוהר הקדוש, רפואות, שהקדוש ברוך הוא ריפא את עם ישראל בכל מכה ומכה. עכשיו נתבונן כמה שנספיק, נתחיל להתבונן במכות, איך הם פעלו, מה הם פעלו, מה היה הרפואה, באיזה אופן זה היה. כי המכות, זה בכל מכה ומכה יש, אומר רבנו הרי הקדוש, הרבה מאוד סודות וחוכמה פנימית, להבין מה מהות המכות. המכה הראשונה, אנחנו יודעים, הייתה מכת דם. מה היה מכת דם? אהרון, משה אמר לאהרון, קח את מתך ותקה את היאור. היאור עשה לי טובה, שמר עליי שהייתי בתיבה, אז אני מכיר טובה ליאור, אז אני לא מכה אותו. אז ככה אתה תקה אותו, הפך את כל המים לדם. אהרון הפך,
אנחנו יודעים, הפך את כל המים ביאור לדם, אחר כך התפשט הדם בכל המים שבמצרים, המצרי היה בא לשתות דם, בא להתרחץ דם, הכל דם, ומה, איזה מים היה לעם ישראל? לעם ישראל לא היה מים רגילים, היה להם, היה להם מים הכי משובחים, אז מי עדן, זה היה הייצור הראשון של מי עדן במצרים, קיבלו מים הכי הכי טובים בעולם, המים שישראל השתמשו בהם, היו המים הכי נקיים, הכי זקים שבעולם, בזמן מכת דם. אומרים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא התחיל במכת דם? אומרים חז"ל, מכיוון שהיאור, הנילוס זה היאור, היה העבודה הזרה של מצרים, לכן הקדוש ברוך הוא מתחיל, אמר, זה העבודה, זה האלוקים שלכם, העבודה הזרה שלכם, מתחיל בעבודה זרה, מתחיל באלוקים של האומות. כשהקדוש ברוך הוא מכה באומה, מתחיל בעבודה זרה שלה. אז העבודה הזרה של המצרים הייתה היאור, ולכן הקדוש ברוך הוא התחיל דווקא ביאור. אבל אם נתבונן, המצרים הם לא היו צדיקים, אבל הם לא היו טיפשים. הם היו חכמים גדולים מאוד. המצרים היו חכמים הם אל הרע, אבל הם היו חכמים מאוד גדולים. אנשים חכמים, עובדי עבודה זרה, כישוף, לא משנה באיזה תומה הם חיים. מה שייך להפוך מים לעבודה זרה? הרי היאור היה עבודה זרה שלהם. הם לא שתו את המים האלה, אז מה, אתם שותים את העבודה זרה שלכם? הם לא התרחצו במים האלה, התרחצו. אז מה זה עבודה, אתם מתרחצים בעבודה זרה שלכם? איזה היגיון בכלל יש להפוך מים לעבודה זרה? מילא, יש לכם איזה דמיון, עושים איזה פסל, איזה צורה של בודה, משתחווים לו, אנחנו יודעים שזה שטות, אבל זה עוד אנחנו יכולים להבין, אתם לא מתרחצים בבודה הזה. אבל מה שייך לקחת מים, להפוך את המים האלה לעבודה זרה? ועיקר העבודה הזרה של המצרים היה היאור. זה היה עיקר העבודה הזרה שלהם. איך בכלל אנחנו יכולים להסביר שהם עשו את היאור לעבודה הזרה שלהם? אבל צריך לדעת שאנחנו לא מבינים את זה בגלל עומק הדבר, לא בגלל שטחיות הדבר. המצרים באמת היו חכמים גדולים מאוד, מצד האטומה, אבל הם היו חכמים מאוד גדולים. יש צוות של חכמים, יושבים ימים ולילות, מנתחים ומסבירים בתקשורת. אני אסביר לך בדיוק איך קרה, למה הרוסים עכשיו לקחו את החצי העיקרים, ולמה יש בעיה בכלכלה, ולמה יש שערות בים, ולמה יש כזה מזג אוויר. אין סוף שיחות, אין סוף ניתוחים, וכאלה חוכמות. אדם שלא מבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג, הכל זה מדע בדיוני. זה הכל להראות, זה הכל. אתם חשבתם שהיאור זה החוכמה שלכם, מחיה אתכם. אתם מנקודת האמת. הקדוש ברוך הוא אומר, אני באמת רציתי לתת לכם את כל זה. לא חיברתם את זה אליי, לא קישרתם את זה עם המלכות שלי, עם האמונה בי, אז מה זה הכל הופך להיות? הכל הופך להיות דם. זה כתוב, בחוכמת גויים תשרח. כלומר, זה ההדגה ביאור תיבש. זה הכל מתגלה כשטויות והבלים. לכן, כל מי שיותר חכם, אז יתגלה שהוא יותר טיפש. למה? כי דיברת, יותר כתבת ספרים דמיוניים. אז לפעמים יצא לי לשמוע אנשים שמנתחים, מנתחים כל מיני מצבים, איזה חשיבות, איך הם מדברים, בכזה ביטחון. זה, הם אומרים, בפרט אם זה בתקשורת, אז שם זה גם, הם מקבלים אורות בתקשורת. כל מי שמראיינים אותו, מקבל נשמה יתרה, כדי שגילויים, הוא מגלה. הקדוש ברוך הוא יראה לאדם, הקדוש ברוך הוא יראה לאדם, תראה כמה שטויות דיברת. אז כמה שטויות. לא ידעת שאני פועל, לא ידעת שאני עושה את הכל. אז הכל הופך להיות, הכל הופך להיות דמיון. אז זה הסוד של מכת דם, וזה התחיל להראות, התחיל לגלות לנשמות ישראל במצרים, התחיל לגלות, לחבר את נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא. פתאום הם ראו שכל הכוח של המצרים, כל היניקה של המצרים, הכל מתבטלת ברגע אחד. בתנועה אחת של הצדיק, הכל מתבטל. ואז, כשזה התבטל, התגלה אצל עם ישראל, התחיל להתגלות האמונה. אומר רבי צדוק, כל מכה זה היה בנייה של עוד קומה באמונה. עוד בנייה בהתחברות לקדוש ברוך הוא. יהיה רצון שנזכה לזה.